חדווה, אפשר להקריא לה על כיתה משהו קטן שרשמתי? איתי, תן לי ביט. אני בן 12 וחצי, את בת 30. מרגישתי שהיחסים בינינו ירדו לקרסים. חדווה, שאלה. אם את מסולס כזווית ואני מסולס וסוקיים, מה הסיכוי אני חופף לך? איתי, מה יותר רחוק? לונדון או הירח? ברור שהירח. אז איך את הירח אתה אוהב את לונדון, לא? למה 3 פילים עומדים מתחת למטריה ולא נרטבים? למה? כי לא רד גשם. תגידי דייס מסר סתם, סלם עליי ואחר כך תחזיר לי בביט? בטח, ברור, איזה שאלה. אם אני מגיע בזמן גם אתם יכולים. בסדר לך יש ריסיון, אני בעל סקטים. הצלצול הוא בשבילי. אחי, זה דוד יואל. יש לי עיניים בגב. אז כמה זה? סליחה, אני מפריעה לכם? האמת זה כן, אני ורוי פה במונולוג, אם את יכולה להנמיך את הכל טיפה. אתה לא מכיר אותי, אני יכולה גם לכעוס. מה את רוצה? בבית אתה יושב ככה? את האמת בבית על הספה אני אוסף ככה. אני דופק כזה, ככה ונוח. איתי, ראית את הליסן שמתחבא מהומואים? לא. תגיד רועי, מאיזה אתה מנגב? אני מימין. איך סנים נייר. איתי ורועי, בואו תסבירו לי למה הגעתם רק עכשיו לשיעור. המורה המסע זה פסוט, הוא עזר לי להגיע לסיור כי נפלתי בהפסקה. מתי זה קרה? סדר ביטחון יא סתום קולטום. יצאתי לולו בלולו, חכה. פתאום מטאור בתוך האוסל רועי, באיזה $6,000 קמ"ש לשעה, והוא נופלה ככה עם הסד המעליץ למטאור, התחיל לצאת ממנו. פתאום יעשו ממנו נינסות לבנות כאלה, שהיו מחופשות לאלטוס ובמקום מנם היה להם טוס ופה טוס ופה לא טוס. ספר על הפופיק. ופופיק, היה להם פה פופיק שעשה להם בכלל מהגב. איתי, אני רוצה לדבר עם ההורים שלך. וואלה, אבל הם לא רוצים לדבר איתך. אני מכיר את אבא שלי בקטעים האלה. הוא ינתק לך. את רשומה אצלו, לא לענות חדווה. רועי, תציג את העבודה שלך לכיתה. אפשר סנוג ותשיג, העתקתי ממנה, זה יהיה אותו דבר. באולינג רמת גן, שלום. באולינג רמת גן? כן. אתם ברמת גן?